שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר לתקן תנור אפייה שכנראה אחד מגופי החימום שלו לא עובד יותר. מה שאנחנו עשינו, כשהתנור עוד היה בתוך הגומחה שלו, בתוך הקיר, אנחנו עשינו כל מיני בדיקות והפעלנו כל מיני תוכניות וראינו איזה מגופי החימום כנראה לא עובד. אז יש שני גופי חימום פה למעלה, שגם רואים אותם. אלה הגופי חימום של הגריל. יש גוף חימום למטה, שהוא נסתר, אבל גם אותו אנחנו שמנו לב שהוא פועל. ויש עוד גוף חימום פה מאחורי המאוורר, שהוא בעצם גוף החימום של הטורבו. וכנראה שגוף החימום הזה לא עובד. עכשיו מה שאנחנו נעשה כדי לוודא שבאמת גוף החימום הזה לא עובד, אנחנו נפתח מאחורה את הברגים שבעצם נותנים לנו גישה אל כל החיווט החשמלי. אנחנו ננתק את גוף החימום מהחוטים שלו, ואנחנו באמת נבדוק עם מכשיר מיוחד שגוף החימום הזה לא תקין, ובמידה והוא לא תקין, אז אנחנו נעבור לשלב הבא של איך לפרק אותו מהתנור. כדי לפתוח מאחורה, אנחנו צריכים לפתוח בעצם את כל החלק הזה של הפח. יש פה הרבה ברגים מסביב. אנחנו נפתח את כל הברגים האלה, ואז בעצם מאחורה פה יש את כל החיווט החשמלי, ואנחנו בקלות גם נאתר את החיווט של הגוף החימום האחורי של הטורבו, ובאמת נבדוק אם הוא תקין או לא תקין. אז בתור התחלה אנחנו פשוט נעבור עם מברג, נפתח את כל הברגים האלה ונחשוף את החלק האחורי. טוב, אז פירקנו את כל הברגים, פשוט פירקנו את כל הברגים שהיו פה מסביב, שמנו את הברגים כאן, כל בורג ליד החור שלו, כדי שיהיה לנו קל גם להחזיר אותם. יש לנו פה גם כמה ברגים למעלה שהם הברגים שהיו פה בחלק הזה. ובעצם עכשיו את כל הכיסוי האחורי הזה אנחנו נסיר בעדינות הצידה, אנחנו גם נשים פה איזה מגבת שזה לא ישרוט את השולחן. פשוט מורידים את זה אחורה. טוב, אז אחרי שהורדנו את הכיסוי האחורי, בעצם נגלה לעינינו כל החיווטים של התנור, ובעצם מה שמעניין אותנו זה החיווטים של גופי החימום. אז כמו שאמרנו, יש לנו 3 גופי חימום, או בעצם יש 4 גופי חימום. יש 2 למעלה, יש 1 למטה ויש 1 באמצע. אז החיבורים של הגופי חימום הם חיבורים כאלה שיש להם נעלי כבל, אוקיי? אז יש לנו 2 גופי חימום בחלק העליון, יש לנו גוף חימום בחלק התחתון, ויש לנו פה את הגוף חימום של הטורבו, וזה המאוורר של הטורבו. כל אלה בידודים מחום, שהם לא קשורים אלינו בכלל. ומה שאנחנו עושים כדי לבדוק שגוף החימום הזה לא תקין, אנחנו חייבים לנתק אותו פיזית מכל החיבורים שלו, ולבדוק אותו כשהוא עומד בפני עצמו ולא קשור לשום דבר אחר. איך מנתקים אותו? פשוט את 2 נעלי הכבל האלה מושכים בעדינות לאחור. 1, 2, ועכשיו בעצם נשאר לנו גוף החימום שהוא עומד בפני עצמו, ואנחנו נוכל לבדוק אותו. טוב, אז אנחנו לוקחים בעצם מכשיר מדידה. מכשיר מדידה כזה אפשר לקנות בכל חנות, עולה כמה עשרות שקלים. אנחנו שמים אותו על מצב של התנגדות. יש לו פה כל מיני תחומים, אנחנו שמים אותו על התחום של ההתנגדות הגבוהה ביותר. אם אנחנו רואים פה את הספרה האחת, זאת אומרת שההתנגדות היא גבוהה יותר ממה שהמכשיר יכול להציג. במקרה שלנו זה אומר שבעצם יש שם נתק, אין מוליכות, אין בכלל התנגדות. אם אנחנו רואים פה איזשהו מספר כלשהו, אז זה אומר שיש התנגדות, ואומר שבעצם גוף החימום תקין. אז ניקח רגע את המכשיר, נשים אותו פה, נחבר את 2 הדקים של מכשיר המדידה, הדק אחד להדק אחד של גוף החימום, הדק שני להדק שני של גוף החימום, ואנחנו רואים שהקריאה היא נשארת על 1. זאת אומרת, יש נתק מוחלט בין קצה אחד של גוף החימום לבין קצה השני של גוף החימום, שבעצם אומר שיש איזשהו נתק בתוך גוף החימום עצמו, ולכן הוא לא עובד. אם אנחנו ניקח כדוגמה גוף חימום אחר, רק כדי שנראה שיש הבדל בכל זאת, למרות שגופי החימום האלה לא מנותקים מהמקום שלהם, עדיין אנחנו יכולים לעשות עליהם איזושהי בדיקה. אני מחבר
בין שני הדקים של גוף החימום, זה גוף חימום אחד, וזה וזה זה גוף חימום שני, ואני רואה שיש פה איזושהי קריאה כלשהי. אם אני קצת אשחק עם התחומים של המכשיר, אז אני אראה בעצם שהקריאה פה היא שההתנגדות של גוף החימום היא 29 אום. זאת אומרת, גוף החימום הזה תקין, ולעומת זאת, גוף החימום שבדקנו קודם הוא לא תקין. אז עכשיו שאנחנו יודעים בוודאות שהבעיה היא בגוף החימום, מה שנשאר לנו לעשות זה לגשת לצד השני של פנים התנור, ולראות איך בעצם אנחנו את גוף החימום עצמו פיזית מנתקים מתוך התנור, ואיתו הולכים לחנות וקונים משהו אחר. אז בואו נעבור לצד השני ונראה. אוקיי, איך אנחנו בעצם מגיעים אל גוף החימום? אם אנחנו נסתכל טוב פנימה, ניקח פה פנס שיעיר, גוף החימום יושב איפשהו פה, מאחורי הפח הזה, מאחורי הלוחית הזאת, אנחנו פה יכולים לראות את הכנפיים של המעברר. אז אנחנו צריכים לעשות שני דברים. אחד, לפרק את הפח הזה, שבעצם אותו אנחנו יכולים לפרק על ידי בורג אחד שיושב כאן, ועוד בורג אחד שיושב כאן, ויש פה מין לא יודע, שתי בליטות כאלה שנכנסות בתוך הפח, שאנחנו פשוט נצטרך את זה למשוך החוצה ולהוריד את זה. אז שני הברגים האלה אנחנו נפתח, ואז בעצם אנחנו נגלה בפנים עוד 2, 3, 4, לא יודע כמה ברגים שמחזיקים את גוף החימום עצמו לגוף של התנור. אנחנו נפרק אותם, ואז בעצם גוף החימום יהיה לנו פיזית ביד. אנחנו נפרק את הבורג השני גם. רגע אחד, נשים פה קצת אור. ומה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט מושכים את זה. זהו, הוצאנו את זה החוצה. ופשוט יש לנו פה שני ברגים, הנה שני הברגים האלה, ואנחנו גם רואים שגוף החימום קרוע לחלוטין, הוא עשה את שלו, בבירור רואים שזה בעיה של גוף החימום. אז אנחנו פשוט נפרק את שני הברגים האלה, ונוציא את גוף החימום ונסתכל עליו מקרוב. הוצאנו את גוף החימום. עכשיו אנחנו מסתכלים, אם אנחנו פה מסתכלים על גוף החימום, רואים בבירור שהוא קרוע לחלוטין, אין ספק בכלל שהוא לא תקין. אנחנו הולכים להחליף את גוף החימום, אנחנו הולכים לקנות באיזושהי חנות את גוף החימום, ומה שאנחנו צריכים לשים לב זה לשני דברים. אחד זה לצורה הגיאומטרית שלו, גם מבחינת זה שהוא עיגול ולא איזושהי צורה אחרת, וגם מבחינת המידה, אוקיי? זה דבר אחד. דבר שני, לצורה שבה החיבורים מגיעים לנעלי הכבל, אוקיי? ודבר שלישי מאוד מאוד חשוב, יש לו פה כתוב 220 או 230 וולט, וכתוב אחרי זה איזשהו מספר שהוא הוואטים שלו, שהוא ההספק שלו. ומה שחשוב זה שאנחנו בעצם נקנה עם אותו הספק קרוב מאוד, אפשר קצת יותר, אפשר נגיד 100-200 וואט פחות או 100-200 וואט יותר. זה חשוב מאוד אבל לקנות משהו שהוא בערך באותו הספק, לא לקנות משהו שהוא בהספק נמוך מאוד מזה, כי אז מה שיקרה שהתנור לא יהיה לו מספיק כוח לחמם, ולא לקנות בהספק שהוא גבוה מאוד מזה, כי אז מה שיקרה שהתנור ישרוף לנו מאוד מאוד מהר את הדברים לפני שהם נאפים. ולכן חשוב ללכת ולהקפיד על זה. בשלב הבא זה ללכת לחנות ולקנות אחד כזה שתואם לכל הספציפיקציות, המבנה הגיאומטרי, צורת החיבור וההספק. אז אנחנו בדרך לחנות. אוקיי, אז אנחנו הלכנו לחנות וקנינו את הגוף חימום. אם אנחנו קצת נסתכל על שני גופי החימום, כמו שאמרנו, חשוב מאוד להקפיד על הגיאומטריה של הצורה העגולה של זה, שהקוטר פה והקוטר פה יהיה זהה. הלוחית כאן והלוחית כאן, שני החורים, אם אנחנו מסתכלים, הם ממוקמים באותו מרחק. שני הכתרים של העיגולים הם פחות או יותר, הם כמעט זהים לגמרי, החיבור פה והחיבור פה. והדבר החשוב, זה אמרנו ההספק של גוף החימום. ההספק של הגוף המקורי היה 2300 וואט. אנחנו לא מצאנו 2300 וואט, אנחנו מצאנו או 2000 וואט או מצאנו 2600 וואט. ואנחנו החלטנו לקחת את הגוף דווקא הקטן יותר. כי הגוף הגדול יותר ייתן יותר חום, ואומנם ייווצר מצב שהאפייה תתרחש מהר יותר, אבל מצד שני עלול להיווצר מצב שהאפייה תתרחש מהר יותר בצורה כזאת שהיא תשרוף מבחוץ ולא תאפה טוב מבפנים. ולכן אנחנו מעדיפים לקחת גוף חימום שהוא קטן יותר בהספק,
בצורה כזאת שהאפייה תתרחש אומנם טיפה יותר לאט, אבל תתבצע בצורה נכונה ולא יישרפו לנו הדברים שאנחנו עושים. עכשיו עוד דבר שאנחנו רוצים לראות, זה בעצם לוודא שהוא באמת תקין. אז אם אנחנו לוקחים את אותו מד התנגדות ואנחנו שמים פה בין שני הדקים, אז אנחנו רואים שאנחנו מקבלים משהו כמו 27 אום התנגדות, שזה אומר שזה תקין. ואגב, עוד דבר אחד קטן, הפיצוץ הזה פה אומר בעצם, מה שקרה בתנור הזה בהתחלה זה שהוא קודם כל הקפיץ את המפסק פחת, ואחרי שהוא הקפיץ את המפסק פחת, אז הגוף חימום לא עבד בכלל. ומה קרה פה בעצם? בשלב מסוים הייתה פה איזושהי בעיה, חוט הלהט שעובר פה בפנים נגע בחלק החיצוני ויצר קצר, ולכן קפץ לנו הפחת, ואחרי שבעצם הקצר הזה נוצר, גוף החימום עצמו ניתק, ולכן בכלל גוף החימום לא עבד. ואנחנו עכשיו הולכים עם גוף החימום הזה, ובעצם יש לנו את שני הברגים האלה וגם את הבורג הזה שנפל ואפילו לא שמנו לב שהוא היה שם. נחבר אותם, ואחרי זה נבוא ונחבר את המגעים החשמליים. אוקיי, אז נשאר לנו לחבר את שני הברגים פה למעלה. פשוט אנחנו תוקעים אותו במקום. בורג אחד. פה. בורג שני פה, ואת הבורג השלישי נשאר לנו לחבר את זה חזרה למקום שלו. כמו שאמרנו, שתי הבליטות האלה נכנסות פה למעלה, בחור הזה ובחור הזה, ולאחר מכן יש לנו בורג אחד פה ובורג אחד פה, ואנחנו צריכים לסגור אותם. חיברנו את הפחית הזאת, היה פה בורג אחד, פה בורג אחד, התנור עבד כל כך הרבה שהחלק האחורי של הפח של התנור נאכל ולברגים לא היה איפה להתאפס. עשינו שם כל מיני קומבינות, עשינו איזושהי קונטרה מהצד האחורי של התנור וכו'. סגרנו את החלק הזה, פה גמרנו. נעבור לצד האחורי של התנור כדי לראות את החיבורים. מה שנשאר לנו לעשות פה זה לחבר את הגוף חימום, התקנו אותו פיזית ברמה שהוא יושב בתוך התנור, ונשאר לנו כמובן לחבר את החיוותים שלו. אז החוט הזה הולך לכאן, החוט הזה הולך לכאן. זה אגב לא משנה אם זה פה או זה פה, כי זה אין משמעות לקוטביות פה. מה שנשאר לנו לעשות זה את הכיסוי האחורי של התנור, לחבר חזרה עם כל הברגים האלה פה, לסגור אותו, ובעצם לחבר את התנור חזרה במקום שלו ולראות שהוא עובד. אז סידרנו את התנור, החלפנו את הגוף חימום, חיברנו את החיוות, שמנו את הכיסוי החיצוני. אנחנו שנייה אחת לפני שאנחנו הולכים להחזיר את התנור לתוך הגומחה, רק הערה אחת קטנטנה. בשני הדפנות של התנור יש פה מין ידיות כאלה שבעזרתן אפשר להרים את התנור הזה ולסחוב אותו, כי זה תנור יחסית כבד, זה תנור רוחב 90 ולא רוחב 60 כמו הסטנדרט. וכשהתנור עובד, יש נטייה לידיות האלה לזמזם ולקרקש. אז עצה קטנה, כשאתם דוחפים את התנור חזרה לתוך הגומחה, לקחת איזשהו ספוג, איזושהי כרית כלים ישנה או משהו כזה, ופשוט לשים אותה פה בצורה כזאת שהיא תשב בין הדופן של הקיר של הגומחה לבין הידית, ולא תאפשר לה לעשות רעשים ולקשקש. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להחליף גוף חימום תקול, שרוף, לא תקין, מה שלא יהיה, בתנור אפייה. במקרה הזה זה תנור אפייה בלתי, זה יכול גם תנור אחר. גוף החימום עצמו עלה לנו משהו כמו 100 שקלים, קצת פחות. חסכנו פה מאות רבות של שקלים בעבודה של ממש של 10 דקות, רבע שעה, משהו כזה. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים בשבילכם, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תהנו מהם, ולהתראות בסרטונים הבאים.